טוב, בשם השם נעשה ונצליח. אז אנחנו נתחיל את השיעור שלנו. אז אנחנו פעם שעבר התחלנו את הפרק השני. התחלנו את הפרק השני בתומר דבורה, שהפרק הראשון, למי שלא מכיר, בעצם הפרק הראשון מדבר על י"ג מידות הרחמים. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא, יש לו בעצם תכונות, י"ג תכונות, כן? אל רחום וחנון וכו' וכו', שהוא בעצם מנקה אבון, והוא בעצם זוכר לנו את הזכות אבות, וכל כך הרבה נקודות כאלה שגורמות לו להיות כזה מושלם. הקדוש ברוך הוא, שבעצם אנחנו זוכים. אנחנו זוכים מזה שהשם באמת כל הזמן מחפש אצלנו את הנקודות זכות, את הטוב שלנו. הוא מעריך את האף שלו, זאת אומרת, הוא לא ישר בן אדם עושה עבירה, הוא עושה משהו לא טוב, כן? אפילו בן אדם לא דתי, כן? בן אדם עכשיו לא יודע, גונב, רוצח. הקדוש ברוך הוא תמיד רוצה לתת לו לחזור בתשובה. תשובה זה מלשון לשוב, כן? תשובה זה לא תשובה ושאלה. תשובה זה שאני רוצה לשוב לטבע הטוב שלי, למקום הטוב, למקום של הנשמה, למקום של האלוקות, של החיבור לקדוש ברוך הוא. ברגע שבן אדם עושה עבודה על עצמו, אמרנו שהספר הזה בעצם נותן לאדם את היכולת באמת לתקן את עצמו ולהביא את עצמו להיות בשיווי צורה לבורא. למקובלים קוראים לזה שיווי צורה. מה זה השיווי צורה הזה? שאם הקדוש ברוך הוא טוב ומשפיע ומאיר ונותן כל הזמן אור לנו הנבראים, הכלי, מה שנקרא, יש אור וכלי. הקדוש ברוך הוא זה האור, אנחנו זה הכלים. הכלי חייב להיות מותאם לאור. אם הכלי לא מתאים, האור פשוט בורח. ואז הבן אדם, איך הוא חווה את זה? למעלה זה נקרא אור וכלי. בעולם הזה זה נקרא עניות. אין כסף, חסימות בריאותיות, פתאום האדם אין לו בריאות. פתאום האדם אין לו בריאות נפשית, יש לו פחדים, יש לו דיכאונות, יש לו חסימות, יש לו עצבות, יש לו דיכאון, יש לו יוצא לדייטים ולא הולך לו. מנסה ליצור את השידוך, את הזיווג בעולמות העליונים וזה לא עובד לו. כל מה שקשור לישועות שהאדם צריך, זה בעצם האור שנכנס לכלי. כשאדם יש לו שמחה, זאת אומרת שהכלים מתמלאים באורות, שהאורות נכנסים לכלים. כשאדם חווה התחדשות, שיש שמחה, אגב, זה עניין של התחדשות. זאת אומרת שהנפש היא נמצאת בהתחדשות והיא מתחדשת. ולכן זה דבר מדהים. אז בעצם הפרק השני ממשיך להתעמק איתנו ולהגיע למקומות יותר עמוקים. איך אני באמת יכול להיות בשיווי צורה טוטלי לקדוש ברוך הוא? עכשיו יש הרבה ספרי מוסר, יש מסילת ישרים ויש אורחות צדיקים ומלא ספרים. הייחודיות של הספר הזה של תומר דבורה זה שהוא באמת נכנס איתך למקום הכי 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 עמוק, הכי גבוה והכי שורשי. הוא אומר לך, תקשיב, אתה רוצה להשתנות? אז אם כל הספרים ישנים אותך עד לרמה מסוימת, פה אתה מגיע לשור של העניין ואתה ממש הופך להיות בורא קטן. אתה הופך להיות מיני שלוחה של הקדוש ברוך הוא, ואז בעצם אתה ממתק דינים. אתה מצליח לחבר דברים ולעשות זיווגים עליונים בעולמות העליונים, וממילא אנחנו יודעים שכל האור משתלשל מהעולם העליון ומגיע לעולם שלנו, עולם העשייה. יש לנו אביה, נכון? אתם יודעים מה זה אביה? ארבע עולמות, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. אנחנו חיים בעולם העשייה. עולם העשייה זה הכל משתלשל מלמעלה. אוקיי? אז אנחנו היום נתחיל את הסעיף השני. פעם שעברה דיברנו בעצם על הכתר. מה זה כתר? דיברנו, מי שרוצה, יש ביוטיוב, שבעצם זה להיות עם עיניים של כתר. עיניים של כתר, מה זה הכתר? הכתר זה המקום הגבוה הזה שאין לנו שם השגה. שום דין, שום צמצום לא יכול להיכנס לכתר. הוא רק משפיע, הוא רק נותן. אפילו בן אדם בא וחוטא נגדך, אתה עדיין ממשיך להשפיע לו. דיברנו, נתנו את הדוגמה על השכן הזה, שכל הזמן זורק לך דברים למרפסת, והילדים שלו סורטים לך את האוטו וזה. פתאום אתה רואה אותו מנסה להחליף גלגל, הופ, ואתה בא אליו, והיור, ואתה בא אליו ואתה אומר לו, אני רוצה, אגב, זה היה רמז מדהים, כן? אני יכול להיות בחושך, אבל הדלקת תור, איך עשית את זה? אתה בא ואומר לו, אתה צריך עזרה אולי? יש לי גלגל רזרבי. עכשיו, זה לא להיות נוצרים, נוצרים זה נותנים לך סתירה, זה לא שיטה את הלחי השנייה, זה לא זה. אנחנו בעצם רוצים להידמות לבורא. הקדוש ברוך הוא משפיע גם לאלה שלא מגיע להם. גם למי שחוטא, הקדוש ברוך הוא עדיין ממשיך להשפיע לו ולתת לו. וברגע שאתה עושה את זה, יש הלימה בין האור והכלי. ממילא האורות שיורדים למטה, הם בעצם יכולים להישאר בכלי. זה נקרא אור חוזר. זה לא אור ישר. מה זה אור ישר? אור ישר זה בן אדם שמעשן סמים, זה סוכר. היי וביי, מעלה אותך לגובה. זה בעצם, זה להגיע לעונגים. עונג ואותיות נגע זה אותם אותיות. העונג הופך לנגע. בן אדם יכול לקבל עונג, למשל, איך אומרים, מצד הטומאה. הוא עולה מאוד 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 גבוה, זה מעלה אותו למקום של עונג מאוד גדול, אבל אחר כך מגיע נגע. כן? כתוב שנגעים באים בגלל אבונות. שאדם עושה, מה זה אבון? אבון זה מלשון עיוות. הוא מעוות איזה משהו בטבע, בבריאה. חטא, מה זה חטא? חטא זה להחטיא את המטרה, החטאתי את המטרה. עשיתי משהו, אבל החטאתי את המטרה.
ולכן זה גורם בעצם לתוצאות, זה רק תוצאה, כן? צריך להבין שהקדוש ברוך הוא זה לא איזה זקן עם זקן לבן שעכשיו מעניש אותך. כשאתה בעצם השם אומר אל תעשה את זה, אתה אומר אל תעשה את זה, מה היא אומרת? היא בעצם אומרת אל תכניס את היד לתוך האש, כי אם אתה תשים את היד בתוך האש, ישרוף לך. העולם בנוי על ידי חוקים מסוימים בטבע, בבריאה, ואדם צריך בעצם להכיר את התמרורים הרוחניים. תארו לעצמכם עכשיו איזה חייזר שיורד פה לעולם הזה, יורד לאיזה ככה איזה, לא יודע מה, איזה רכב ככה יוקרתי, איזה BMW יוקרתית ככה, ועכשיו יאללה, לך תיסע. הוא לא יודע מה זה תמרורים, הוא לא יודע כלום, מה יקרה לו? סביר להניח שהחיים שלו יסתיימו תוך כמה רגעים. למה? הבן אדם לא יודע איפה צריך לתת גז, איפה ברקס, מה זה תמרור עצור, מה זה אור אדום, מה זה אור ירוק, הוא לא יודע. ולכן הידיעה של התמרורים בחיים האלה בעצם עוזרת לנו איך להתנהל. אם בן אדם לא יודע את התמרורים, בוודאי ובוודאי שהוא יביא את עצמו למקומות לא טובים. אז היום החלק השני שלנו, אחרי שדיברנו בפעם שעברה על הכתר, היום אנחנו מדברים על עניין של המחשבה. אז אומר לנו הרמק, רבי משה קורדוברו, המקובל הגדול, אומר לנו ככה, שנייה, מחשבתו. מה זה מחשבתו? אז ככה, תדמה למחשבת הכתר. כמו שאותה חוכמה לא תפסיק תמיד לחשוב מחשבות טובות, והרע לא ייכנס בה, מפני שהיא רחמים גמורים, ואין שם דין ולא שום קושי כלל. ככה אדם תמיד תהיה מחשבתו פנויה מכל דבר מכוער, וכמו שיסוד חוכמה תורה קדומה, ולא יחסר שם סוד תורה, כך לא יפנה אל שום פנייה חוץ ממחשבת התורה, ולחשוב בגדלות האל ופעולותיו הטובות ולהיטיב וכיוצא. כללו של דבר לא ייכנס זר ובטל במחשבתו. וזו הייתה מעלת רבי שמעון וחבריו. הוא ראה כשהפריד רבי יוסי מחשבתו מעט, כמה הוכיחו רבי שמעון. אוקיי? אז זה הפרק. זה כמו משנה, זה כמו ללמוד משנה, זה כזה סתום, לא כל כך מבינים הכל, אבל בואו נפרק את זה עכשיו, בואו נבין. אז קודם כל אנחנו רוצים היום לתת כלים, איך בעצם להתמודד עם כל העניינים של פחדים. מחשבות לא טובות, ספקות, אנחנו יודעים שספק זה גימטריה עמלק, זה כוח של עמלק. איך אנחנו מתמודדים עם מדמה? מה זה כוח המדמה? אז אומר לנו רבי נחמן שמדמה זה כוח הדמיון, בן אדם יכול על ידי דמיון בעצם להגיע לידי פעולות לא טובות, לידי רגשות לא טובים. למשל, איך זה קורה? כוח המדמה זה נקרא קליפת מדיין. למשל, בן אדם עכשיו נמצא ב, לא יודע מה, בחדר, והחבר שלו לא חייך אליו היום. המדמה נכנס, ראית מה הוא עשה לך, תראה, הוא לא אוהב אותך, הוא לא סובל אותך. הוא עכשיו, אתה הצבנת אותו והוא חשב עליך טוב. מיד מה אתה עושה? אתה מגיב אותו דבר. אתה מסתכל, אתה אומר לו, מה יש לו זה? ואתה גם מתחיל להרגיש אליו את אותם הדברים. עכשיו אנחנו יודעים שכמיים הפנים לפנים. מה זה אומר? מה שאתה חושב על החבר שלך, תדע לך שהחבר שלך חושב עליך. הוא מרגיש. יש לנו סנסורים, יש לנו בעצם חיישנים, שמצליחים להרגיש מה אני מרגיש כלפיך. אם אני לא אוהב בן אדם, גם בלי להגיד לו כלום הוא ירגיש את זה. אפילו אם אני חייך אליו חיוך צבוע, תדע לך שהוא ירגיש את זה. כמה עם הפנים לפנים. אדם יודע בתת המודע בדיוק מה אתה חושב עליו. זה מדהים, הנשמות מרגישות. לכן אתה לא יכול לזייף את זה, אי אפשר לזייף אהבה. ברגע שאתה באמת אוהב אדם, הבן אדם הזה מרגיש את זה. לכן אם יש לך מישהו, יש לך איתו איזה קטע, אתה מתחיל לשנות את המחשבה שלך כלפיו, אתה תראה שהוא יתחיל להרגיש את זה פתאום. לאורך זמן, אפילו יכול להיות שמיד אתה תרגיש שהתגובה שלו תהיה לך אחרת. כי כמה עם הפנים לפנים, זה הכוח של המחשבה. עכשיו, אז אנחנו בעצם רוצים להתמודד עם כל העניינים של ספקות, וייאוש, ופחדים, ומדם, זה הדמיונות שיש בעידן שלנו, אומר רבי נחמן, הכוח הכי גדול שיש לאדם זה המדם. המדם בעצם משלה אותך, אומר לך, תקשיב, תעשה ככה ותעשה ככה, ולך עכשיו תלך למסיבה הזאת, ותצא עם הבחורה הזאת, ותעשה ככה ותעשה ככה, בעצם מה הוא אומר לך? הוא מביא אותך לאבדון מסוים. אתה בעצם מדמיין שאם תעשה ככה יהיה לך טוב, אבל בעצם אתה לא יודע שאחרי שאתה תהיה למשל במסיבה הזאת, ותעשן את הסם הזה, ותיקח את העונג הגדול הזה, מיד אחר כך תהיה לך רקנות שיקח לך שבועות לצאת ממנה. בעצם הנשמה מתרוקנת מאור הבורא, מהאור של הנשמה, ואז אתה מרגיש מאוד חסר. כתוצאה מזה, מה אמרנו? הבורק אין בו מים. מים אין בו, מה יש בו? נחשים ועקרבים. נחשים ועקרבים זה הכוח של הסתרא אחרא. אז המחשבה, זה נשמע שהוא מדבר פה על איזה עניין כזה של טוב, שמענו כבר, מחשבה חיובית, תחשוב חיובי, נכון? לא. הוא מגיע איתנו למקום מאוד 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 עמוק, מאוד שורשי. הוא מגיע איתנו למקום שהוא אומר לך, תקשיב, המחשבה שלך היא זאת שמעצבת לך, כן? מעצבת לך בעצם את החיים שלך. כי הרבי מלובביץ' אומר שבמקום שהמחשבות שלך נמצאות, שם אתה נמצא. כלומר,
הוא אומר לנו, המחשבה תדמה למחשבת הכתר. מחשבת הכתר זה מקום שבעצם הכתר הוא טהור, יש שם מקום מאוד גבוה, מקום ששום דבר שלילי לא נכנס לשם. הוא אומר, אותה חוכמה לא תפסיק תמיד לחשוב מחשבות טובות. הכתר הוא מקום שיש בו את החוכמה, החוכמה האלוקית. הוא אומר לך, בוא תהיה גם אתה, תדמה גם אתה למקום של המחשבה. המחשבה יש בה חוכמה, החוכמה הזאת היא כמו נחלים, כמו מעיינות, שרק רוצים לצאת ממך ולהשפיע טוב חוכמה ושפע לכל הנבראים שנמצאים מסביבך. כלומר, יש לך עכשיו איזה חוכמה שקנית, למדת איזה דבר חוכמה, תשתף אותו. יש היום סטטוסים, יש היום בני אדם, יש היום מישהו, איזה חבר, אתה יכול להגיד לו, תקשיב, בוא, יש משהו טוב שלמדתי. בן אדם בא אליך, רוצה עכשיו עזרה, מספר לך איזה משהו רע שקרה לו. אתה יכול להשתמש בחוכמה שלך. אתה יכול לקחת את הפנינה הזאת שעכשיו עולה לך לחזק בן אדם, אתה יכול להציל חיים. בן אדם שעכשיו יכול באמת, על ידי החיוך שלך, אתה יכול להציל אותו מהתאבדות. אתה יכול על ידי נקודה אחת של חיזוק. מה זה החיזוק הזה שאתה נותן? מאיפה זה בא? זה בא מהמחשבה. קיבלת במחשבה. כמובן, המחשבה זה לא מחשבות שלנו. צריך להבין שהמחשבות שלנו זה לא מחשבות שלנו. המחשבות שלנו באות ככה, משני מקומות. אומר לנו ככה בעל התניא, אומר לנו ככה, וכן כותב התניא, והאדם הוא בעל בחירה אם לקבל השפעתו של המחשבה, מהיכלות הסיטרא אחרא, כולנו יודעים מה זה סיטרא אחרא, נכון? או מהיכלות הקדושה, שמהם נשפעות כל מחשבות טובות וקדושות. כלומר, אתה יכול להחליט האם אתה מקבל מחשבות שליליות, לא טובות, שבהכרח אומרות לך, לך תעשה דברים לא טובים, שיזיקו לך ולסובבים אותך, לריב עם אנשים, להיכנס איתם, להגיב מגאווה, מאגו, או שאתה מקבל ממש, אתה יכול לדבר עם בן אדם ולקבל עכשיו מחשבה צלולה טובה, לקבל בשבילו עכשיו את הפתרון שלו. בן אדם אומר, תקשיב, קרה לי היום משהו, תקשיב אופק, קרה לי משהו כזה וכזה, ואני לא יודע מה לעשות וכולי. אם אתה תהיה צינור נקי, אתה תראה שהקדוש ברוך הוא יצנר דרכך פתרון לאותו בן אדם. המון פעמים בן אדם אומר לך, וואי, איך חשבת על זה? איזה גאון אתה? איזה מדהים, וואו, וואו, תודה, זה בדיוק מה שהייתי צריך. אז תדע לך שזה לאו דווקא בא מהמחשבה, זה בא במקום גבוה יותר מהמחשבה, זה מתבטא דרך המחשבה שלך. אז המון פעמים אתה מחליט האם לקבל את זה מהצינורות השליליים, שמהצינורות השליליים זה מקום של ייאוש, של אני לא מספיק טוב, מה יצא ממני? הקדוש ברוך הוא לא אוהב אותי. תראה, אין, תראה, אין פרנסה ואין את זה, ואני לא מצליח, וככה וככה, והוא לא אוהב אותי, וזה, אין לזה סיכוי, אין לי סיכוי. אתם מכירים את המחשבות האלה. המחשבות האלו באות מהסיטרא אחרא, ולכן אומר רבי נחמן, אין דבר כזה ייאוש. אין ייאוש בעולם כלל. כי לכל דבר שקורה לך בחיים, זה בעצם הקדוש ברוך הוא בא קריאה אלוקית. זה בעצם דיבור אלוקי שאומר לך, תקשיב, מה שהיה עד עכשיו, הכלים הרוחניים שלמדת בדרום אמריקה או בהודו או כל הספרים שקראת, עכשיו אתה עלית למקום שזה כבר לא עוזר לך. הכלים האלה כבר הם פג תוקף. פעם חשבת שלחשוב חיובי, הכל מסתדר, הנה זה כבר לא עוזר. פעם חשבת שלבוא רק בענווה כלפי מישהו, זה עזר אז, היום זה כבר לא עוזר. היום יש כלים חדשים שהקדוש ברוך הוא רוצה שאתה תלמד ותתעלה אליהם. ולכן, השם אומר לך, בוא. יש פה הזדמנות, קריאה לי הזדמנות להתחדשות. שברגע שמשהו לא עובד לך בחיים, ברגע שאתה תשנה את הגישה, ואתה תבוא ממקום חדש של ניסיון להתחבר לבינה גבוהה יותר, יש לנו חוכמה, בינה ודעת. הבינה זה המקום של ההבנות החדשות. אני רואה אותה אל הדעת. מה זה הדעת? הדעת זה הלב. זה החיבור בין השכל ללב. ברגע שאני מחבר, זה נקרא מוח הליבה בקבלה. אני מחבר את המוח, את מה שאני יודע בשכל, אני מוריד אותו אל הלב, כי המון פעמים בן אדם אומר, אני יודע את זה בשכל, אבל זה לא ירד לי לרגש, אני לא מרגיש את זה. אני לא, עוד לא הורדתי את זה. לכן חשוב להוריד את זה אל הדעת. אתה מחייך. אני בדיוק תקוע שם, לא יודע אם ללמוד תקוע שם, אבל נמצא. כולנו, אני אגלה לך סוד, כולנו. כולנו כל פעם מגיעים לצמתים בחיים, שכל הזמן יש לנו את האתגר הזה להוריד את המוחים אל הלב שלנו, אל המקום של מוח הליבה. נכון. ולכן הדבר הזה מאוד מאוד חשוב, שלום. הדבר הזה מאוד מאוד חשוב כדי לחבר את המוח והלב. עכשיו, אנחנו יכולים לבחור, לברור בעצם את המחשבות שעולות לנו. שימו לב, המחשבות שעולות לנו זה לא המחשבות שלנו. גם המחשבות הטובות, גם המחשבות השליליות. אנחנו רק יכולים לבחור האם אני מזדהה ונותן מתן תוקף למחשבה הזאת. למשל, עלה לי עכשיו מחשבה, אני לא סובל אותו, הוא מעצבן אותי. אני יכול לבחור, אם אני מזדהה עם זה, כן, וואי, נכון, אני לא סובל אותו. מה עולה לי? איזה רגש? שלילי. מה יקרה אחר כך כשאני אצא מהשיעור או כשלמחרת אני אבוא? איך אני אסתכל עליו? אסתכל עליו בצורה של שנאה. מה יקרה? הוא יקבל ממני שנאה, הוא בכלל לא שונא אותי. אבל הוא יגיב גם ככה כי הוא ירגיש ממני וייב של הייט. נכון? ולכן,
יש פה כדור שלג של מדמה שלילי, של מחשבה, אני יכול ברגע שזה עולה להגיד, לא, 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 תודה רבה, אני מבין, אני לא מזדהה עם זה. עכשיו תבינו, זה יכול להציק לי, הבן אדם יכול לייצג משהו שמפריע לי, מציק לי, אבל אני יכול לבחור האם אני באמת לוקח את הלימון, פוסם ממנו לימונדה, כלומר ממתק את המחשבה הזאת, ולא מזדהה, אני אומר, לא, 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 זה לא אני, זה לא אני. יהודי אוהב את כל, אוהב את כולם. עכשיו, לפעמים זה סיסמה, אני לא חייב לאהוב את כולם. אבל יש אהבה שיהודי אוהב את כולם, כלומר אני מכבד אותו. אני מכבד את עצם הנשמה האלוקית שנמצאת בו. אני, אי אפשר לאהוב בכוח, נכון? הבן אדם מייצג לי דברים, לפעמים מראה מסוימת שקשה לי לראות אותה. הוא מייצג לי דברים בי שלא תמיד כיף לי וקל לי לראות אותה. אז אוקיי, אני לא אוהב אותו, אבל אני אוהב אותו מתוקף היותו יהודי והיותי יהודי. אני יכול בעצם להחליט שאותו יהודי, אני מכבד אותו מתוקף היותו חלק מעם ישראל ושיש בו נשמה אלוקית, ולהגיד, אני לא, לא מזדהה עם המחשבה הזאת. הקדוש ברוך הוא קח אותה, זה לא שלי. ואז מה עשית? הקדוש ברוך הוא לא ידון אותך על משהו כזה. כי השם אומר, זה לא אני, זה לא חלק ממני. זאת אומרת, זה לא שלי. אני מפריד אותו. אני כולי מהות טובה. ואז ככה, יש מחשבה טובה, את זה אני מאמץ, אני מזדהה עם זה. אבל בעצם, אם אני מזדהה עם המחשבה שלילית, אני הופך להיות אחד איתה, ואז הקדוש ברוך הוא אומר, זה המחשבה שלו. אני שלחתי לו מחשבה, הייתה לו בחירה. הוא לקח אותה, הפך אותה להיות חלק ממנו, זה אומר שזה שלו, שזה חלק ממנו. הוא בעצם כרגע בשנאה, בפירוד. לעומת זאת, אנחנו צריכים בעצם לעשות אחדות בעם ישראל. אחדות וחיבור. ובכוונה הקדוש ברוך הוא רוצה להבין אותנו לרמות של אהבה ללא תנאי הרבה הרבה יותר גבוהים. ולכן הוא שולח לנו כל מיני אנשים מעצבנים, שילחצו לנו נקודות מאוד מאוד מעצבנות, ואיתם זה העבודה הכי מדהימה שיש. כי אם אתה מצליח לקחת מישהו ששנאת, שהוא שונא אותך, שאתה סולד ממנו, שהוא מעצבן אותך, ולעשות איתו עבודה, עד כדי כך שאתה יכול לסבול אותו. מה זה לסבול? שאני יכול אשכרה שהנוכחות שלו פה, ואני אקבל את השונות שלו. מה זה שנאה? שנאה מאיזה שורש בא? שונה. ברגע שיש מישהו שהוא שונה, אז זה גורם לשנאה. לא, תבין שבעם ישראל היו 12 גזרים בים סוף, הים נקרא לשניים, יש לך 12 שבטים, כל אחד שונה בתכלית השוני מהאחר. יש אחד שהשורש נשמה שלו הוא בן אדם שכלתני לגמרי, הוא אוהב הלכות, הוא אוהב דברים כאלה של קרקע ושכל, והוא לא מאמין ברוחניות. לעומת זאת, יש אחד שהוא כל הזמן מרחף לך, כל הזמן רק רוצה spirituality, כל הזמן רוצה מלאכים תשים אותם ביחד, שמן ומים, דוחים אחד את השני. ההוא, אתה אומר לו אינטואיציה, אתה מדבר איתו על רגש, הוא אומר לך, אחי, אתה לא יכול לחיות את החיים לפי רגש. יש טיפוס אמוציונלי, ויש טיפוס רציונלי, לא, זה שכל, מה שאני לא רואה, אני לא, לא קיים, לא מאמין. צריך להבין שיש שונות בין האנשים, וברגע שאני מכיל את זה, אני יכול להכיל את השונות, אני אולי לא, זה לא הקאפ אוף טי שלי, אבל אני כן מכבד, אני מכבד את האלוקות שנמצאת כאן. זה אלוקות שהיא לא, אני אין אותה. יש שם נקודה שאולי אם אני אתחבר איתה, ייתכן אפילו שהיא תשלים בי משהו שחסר מי. ואם אני אזכה, אם אתה תזכה להבין מה המתנה שאני נותן לך, ואני אזכה להבין מה המתנה שאתה נותן לי, למשל להיות יותר על הקרקע, פחות להיות לרחף כל הזמן, או האדם השני, תפסיק לחשוב שהכל לפי השכל הקטן שלך. אתה כמו הנמלה הזאת שעוברת כאן בחדר, והיא רואה פה את הקצה של השולחן, והיא לא מבינה שהיא נמצאת בחדר, שבתוך החדר יש פה איזה שולחן, החדר הזה נמצא בתוך בניין, בתוך שכונה, בתוך עיר, בתוך ארץ, בתוך יבשת, בתוך גלקסיה, בתוך עולם, יש לנו אביע, עולמות רוחניים, בתוך צבירי כוכבים, גלקסיות רוחניות. הנמלה הזאת עם השכל הקטן שלה לא, יכול, שלה לא יכולה לדעת את זה. אותו דבר אתה. אתה לא באמת יכול להבין מה גדול ממך, אוקיי? לכן, תבין שיש פה השלמה הדדית. תמיד, תמיד אני יכול לברר מזה את הניצוץ הטוב, את המתנה שחבויה כאן. יש כאן איזה משהו שאני יכול לקבל בעצם כדי לגדול יותר, להתעצם יותר. אז ככה, אז הוא אומר בעצם שהמחשבה הזאת תהיה מחשבות, רק עם מחשבות טובות כמו בכתר, שיש שם מחשבות טובות והרע לא ייכנס בה, הרע בא להיכנס, המחשבות הלא טובות, האינסטינקטים האלה, אני אומר אני לא מזדהה עם זה, לא, תודה רבה, אני יודע מאיפה זה בא, היצר פה רוצה ליצור מדון ולחרחרי ורוצה ליצור פירוד. עכשיו, יש מישהו שמפריע לי, משהו שמפריע לי, אוקיי, אז יש דרך לברר את זה, אני יכול לבוא אליו ולהגיד לו, תקשיב, אני רוצה לדבר איתך, יש משהו שמפריע לי. קרה כך וכך וכך. אני יכול לשלוח אס-אמס, לא בצורה של ביקורת. תמיד אנחנו אומרים את זה. לא אוכלים את הדייסה כשהיא רותחת. עכשיו מישהו היה בבית, יש מישהו עם שותפים, מישהו עם משפחה. הוא עכשיו עצבן אותו, זרק לו את ה... לא יודע מה, את ה... מה שהוא קנה, את השקית של הסופר, זרק לו את זה לפח. לא יודע מה. אתה תבוא עכשיו, אתה תתפוצץ עליו. מה יקרה? מריבה? לא. חכה. תן לדייסה להתקרר. תבוא בערב, תבוא תקשיב.
אתה תראה שאפילו אם תבוא יום למחרת, אתה תראה שכל הרעש הזה יהיה הרבה הרבה פחות, אתה מוציא את העוקץ מזה. ואז שאתה בא, אתה מדבר איתו, אתה מדבר עניינית, בלי היצר שרוצה לחרחר ריב וליצור הפרדה וסכסוך, אוקיי? אז ברגע שאנחנו רואים שאנחנו עושים את המהלך הזה, אנחנו בעצם מבררים כאן משהו חשוב. עכשיו, המחשבה הרעה בעצם שאנחנו לא מקיימים הזדהות, סליחה, אומר לנו הרמק, מפני שהיא רחמים גמורים. המחשבה של הכתר, יש בה רחמים גבורים. מה זה רחמים? רחמים, רחימו בארמית זה אהבה, אוהב. רחימו זה אוהב. רחימו זה גם מזכיר לנו את העניין של רחם. במחשבה של הקדוש ברוך הוא, של הכתר, יש שם רק רחמים גמורים. אני לא מאפשר בעצם למידת הדין, הוא אומר ככה, ואין שום דין ולא שום קושי כלל. ככה האדם תמיד תהיה מחשבתו פנויה מכל דבר מכוער. דבר מכוער, שימו לב, זה כל דבר שהוא שלילי, שיכול להיות אפילו המקום השלילי של הדמיון השלילי, כן? למשל לדמיין, כמו שאמרנו, לדמיין משהו שלילי על מישהו אחר. לכל דבר מכוער שזה מחשבה לא טובה, למשל דבר עבירה, אדם שבעצם חושב מחשבה שלילית, אומר לנו, אומרים חז"ל, זה כמו להכניס צלם להיכל, כאילו לקח את הצלם והכנס אותו להיכל. בן אדם שחושב משהו מכוער, זאת אומרת, בכתר מתגלמות רק מחשבות של יופי, הוא כמו שהיא סוד חוכמה תורה קדומה, לא יחסר שם סוד תורה. כך לא יפנה על שום פני אחוז ממחשבת התורה. כלומר, בכתר יש שם רק את המחשבה של התורה. אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא הסתכל באורייתא וברא אלמה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם על פי התורה. קודם כל הוא הסתכל בתורה, ולפי הוא ברא את העולם הזה. כלומר, העולם הזה מסודר על פי חוקי התורה. אם תרצה או לא תרצה, אוקיי? אז אדם צריך קודם כל תמיד לשאוף לעלייה תמידית. כל הזמן יש שיפור. אנחנו צריכים תמיד להבין שהמחשבה יש לה כוח מאוד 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 חזק, כן? ובקטע נמצא רק החוכמה. החוכמה הזאת שהיא משפיעה בעצם לנבראים כל הזמן. גם אתה צריך שבמחשבה, בקטע שלך יהיה כל הזמן דברי חוכמה. חוכמה זה חוכמת החיים. זה החוכמה שאתה משפיע לאחרים. זה מה שיוצא שם, אבל זה בא, זה הכל משתלשל ממחשבת התורה. לא, בעצם אנחנו מבינים שגם בכל זמן פנוי שיש לנו, המוחין הזה מחזיק בתוכו רק דברים של החוכמה העליונה. כך הוא אומר, זה המצב הנעלה. הדברי חוכמה האלה, מה נשמע? הדברי חוכמה האלה נשפעים מהכתר, אוקיי? אז הוא אומר, כל זמן שפנוי, נחשוב רק מחשבות על החיבור של מאוהבות לקדוש ברוך הוא. בן אדם, fall in love עם הקדוש ברוך הוא. אמן, אלוהים לך עולם שהכל יהיה פה. אמן. כל הזמן לחשוב איך אני מחבר בבריאה, לא איך אני מפריד, כי להפריד בבריאה, להפריד אותי מהבורא חלילה, להפריד אותי מאחרים, זה הכי קל. להפריד אותי מהשמחה, זה הכי קל. הזיווגים שאני עושה זה כל הזמן לחבר, לאחד. המחשבה, אומר לנו, המחשבה היא מחשבת הכתר, ששם זה החוכמה העליונה. אתה מדבר עם בן אדם, אתה יכול לדבר איתו על, אחי, מה קורה, ראית את המשחק, אתה יכול לדבר איתו על דברים מאוד נמוכים. עכשיו, בסדר, זה חלק מהעניין. אבל תחשוב, אם תיקח כל מחשבה שלך, איך אני רואה את הבן אדם הזה? איך אני עוזר לו? איך אני מחבר אותו לאמת שלו, של הנשמה שלו? איך אני רואה אותו לבפנים? איך אני רואה את הנקודה שלו? מה הוא מרגיש עכשיו? מה הוא צריך לשמוע ממנו? איזה פנינה של חוכמה יכולה לצאת מהכתר הזה? כמו שהשם נותן לאדם פתאום איזה זיק כזה של תובנה, איזה אינסייט, שפתאום, וואו, איזה רעיון כזה, איזה חבר שבא אליך ואומר לך, תקשיב, זה מה שאתה צריך. והוא אומר, וואו. איך ידעת אותי? איך ידעת לתת לי בדיוק את מה שאני צריך? אותו דבר גם אתה, אם תיקח את החוכמה הזאת שלך, את המחשבה של הכתר, ותחיל בתוכה את הדברי חוכמה האלה, איך אני יכול רק להשפיע? איך אני יכול לחשוב רק מחשבות טובות? באה המחשבה עכשיו של, לא יודע מה, גילוי העריות. כל מיני מחשבות של מחשבות מאות. אתה פתאום מדמיין דברים מלוכלכים, לא טובים. עכשיו אני אומר, הרמק מבין את האנושיות שלנו. הוא מבין שאנחנו אנושיים. הוא אומר לך, תקשיב, יש לך בחירה. בעל התניא אומר שהמחשבות השליליות זה בחינת גלות השכינה. כביכול להשפיע להיכנות הסתרה אחת. הסתרה אחת הכי רוצה שאתה תחשוב מחשבה תמיה. שעכשיו תחשוב מחשבה שהיא בעניין של עריות ופריצות. ברגע שאתה מדמיין, אתה כבר השפעת על המוחין, הורדת את זה כבר, ואז אחר כך האדם הולך לישון, ואז קורה מה שקורה. כי בעצם העיניים רואות וכלי המעשה גומרים. בעצם העין יש לה כוח מאוד מאוד חזק, אבל הכל מתחיל מהמחשבה. המחשבה הזאת, אתה בעצם ברגע שאתה מדמיין את הדבר שהוא לא התורה, הוא לא החוכמה העליונה, הוא לא המקום של ההטבה, של החיבור לבורא, של לחשוב איך הבורא איתי, ואיך הוא משפיע לי, ואיך אני יכול רק לגדול, ולהטיב את עצמי, ולתקן את המידות שלי, אתה בעצם נותן כוח לסתרה אחת. אתה נותן להם כוח, הם יונקים, כי הסתרה אחת אין לה כוח משלה. היא מתעברת,
ממי למד י' למד י' מתעברת? מהזרע של האדם שיוצא בלילה, מהזרע לבטלה. מהמחשבה השלילית הזאת, שאדם חושב מחשבה שלילית, הוא בעצם מזין את הכוחות של הסתרה אחר. לכן ברגע שבן אדם מגיע מחשבה שלילית, הוא יכול להגיד רגע, לא, לא, לא. אני לא מזדהה עם זה, זה לא שלי. באמת שהמחשבות הן לא שלנו, באמת ששתלו לי עכשיו מחשבה שלילית, ואני אומר, לא, הבורא, אני לא מזדהה עם זה, אני לא רוצה את זה, אני יכול להסיט ולהגיד, אני לא רוצה את זה. יש דמיון שלי, לא, אני מסיט את זה, ושימו שיש שם בחירה. האם אני רוצה את התענוג שבמחשבה השלילית הזאת? או אם אני אומר, לא, זה פרי יצא דעת טוב ורע, אני יודע שיש טוב ורע, ואני לא רוצה אותו. זה מחשבת הכתר, יש שם טהרה, סדר במוחין הזה. ברגע שאני מסדר את המוחין הזה, המוחין הזה מסודר לי. עכשיו, זה עבודת חיים, חבר, זה עבודת חיים, זה לא ש... באמת אפשר בבת אחת, אבל מספיק שקיבלת עוד כלי, עוד התקדמת, אתה הרווחת, אוקיי? אז אז יש לנו באמת שליטה על המקום הזה של המחשבה. אנחנו יודעים שאין שום ייאוש בעולם כלל, כי כל מקום של מבוי סתום שהגעת אליו, אתה יכול לחדש את עצמך, והקדוש ברוך הוא ייתן לך תובנות שיצליחו להביא אותך אל המסילה החדשה. אגב, מישהו צריך ללכת, תרגישו חופשי. כן, ללכת די. אז יש לנו מסילות שהם בעצם, הקדוש ברוך הוא מוביל אותך במסילה, שפתאום אתה רואה נפתח לך משהו. אני אתן לכם דוגמה. היה בן אדם שלא מזמן שדיבר איתי, לא הייתה לו פרנסה. היה לו מאוד מאוד קשה בפרנסה. הוא היה לו עסק פרטי, והוא לא הצליח לייצר פרנסה. עכשיו, הוא לא הבין למה, הוא כביכול עושה את הכל, by the book, מתפלל, עושה את הכל, לא מבין למה. הוא תח בשבת? לא, לא, הוא דווקא שמר את הכל, אבל תשימו לב מה קרה. הוא הבין שהוא חייב להמציא את עצמו מחדש. הוא אומר, רגע, הקדוש ברוך הוא רוצה שאני, מה שעבד לי עד עכשיו, לא יעבוד לי. הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אתעלה מעל זה. הוא התחיל לקחת את עצמו בידיים, לקח דף, עשה לו חזון חדש. מה אני עושה כדי לייצר פרנסה? לקח, התחיל לכתוב א', ב', ת, ת, ת. מה אני יכול לעשות? איזה השתדלויות? התחיל להפעיל דברים, התחיל לעשות דברים, פתאום שינה את כל האולפן שלו, את כל הסטודיו שלו, את כל המשרד שלו. הלך, התחיל ליזום כל מיני שיתופי פעולה. היי, מה נשמע? אני רוצה להיפגש איתך. יוצר פגישה. ת, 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 ת. תקשיבו, תוך יום אחד שהוא עשה את זה, פתאום פנו אליו אנשים, לקוחות חדשים, היה לו תקופה של יובש. אבל פתאום הוא התחיל להניע את העניינים. הוא אמר, רגע, מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני? הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אבטא את הכוח שלו בעולם. הרי כל אחד שיושב פה זה כוח של הקדוש ברוך הוא. יש אחד שהכוח שלו הוא בא דרך כוח צבע ייחודי מאוד מאוד שרק הנשמה שלך מגלה אותו בעולם. הקדוש ברוך הוא אומר, תקשיב, זה פרשת במדבר, אתה מחסיר ממני בעולם שלי את הכוח שלך, את השפע שאני נותן לך, את היכולות שלך, אתה בעצם לא משרה, אתה לא נותן בעולם שלי, העולם שלי לא מקבל את הטוב שלך, הנבראים צריכים אותך, העולם זקוק לך, העולם זקוק לכוח, לשפע, לאור שלך. אם אתה לא משפיע את השפע שלך, אתה סותם בעצם את הצינורות. אין אחד שלא קיבל מהבורא יכולות, מתנות, כישורים, ולא קיבל משימה מסוימת. לא סתם אתה נגר, זמר, צלם, כל אחד לפי השפע שלו, ואם אתה תיקח את השפע הזה ותשפיע איתו, הכל ייפתח לך. הקדוש ברוך הוא אומר, רגע, תתעורר על עצמך. לפעמים אנחנו באיזה אזור נוחות מסוים. לפעמים אנחנו מאוד רגילים למקום, אנחנו לא רוצים את השינוי, הכל יציב. מי אכל את הגבינה? מי הזיז את הגבינה שלי? לא, תקשיב, הקדוש ברוך הוא הזיז את הגבינה שלך. הוא רוצה שתתחיל להמציא את עצמך מחדש, ומה שעבד עד היום לא יעבוד. תתחיל לחשוב מחדש, תמציא מחדש, אתה תראה שאין שום ייאוש. יכולת, אז מה עושה הקליפה? היא מביאה לך מחשבות של אובדן, ייאוש, אין לי מזל, אין מזל, מה יצא ממני? אתה מתחיל לקנא באחר, אתה מסתכל ואתה מתחיל להשוות. כי אתה לא מתמלא מהאור של עצמך. השם אומר לך, תקשיב, אתה יכול להתמלא מהאור של עצמך. אתה יכול לייצר, אתה יכול באמת להיות בורא. כמו שהבורא הוא בורא, גם אתה יכול לברום מחדש במציאות. אתה מת ונולד מחדש, אתה ממציא את עצמך מחדש. מה שלא עבד, לא עבד. עכשיו, לך תעשה פעולות חדשות, תעשה חזון. חזון, מה זה חזון? חזון נותן לי כוח מהעתיד. אני רואה מה יכול לקרות בעתיד, ממנו אני מקבל כוח, כי העתיד זה אותיות דעת. הכל קיים, תבינו, אצל הקדוש ברוך הוא למעלה, אין זמן ואין מרחב, הכל קורה כאן ועכשיו. עבר, הווה ועתיד. כמו במדיה פלייר, שאתה מפעיל את הוידאו, אתה יכול לעבור אחורה, קדימה, rewind, forward, אתה יכול ממש לעבור, נכון? ככה הכל. הכל קיים, הכל צפוי והרשות תתונה. אתה יכול להשפיע על המציאות, אבל באמת שהקדוש ברוך הוא אצלו כבר הכל קיים. כל הפוטנציאלים שלך. אז ברגע שאתה מבין שאתה מקבל מהעתיד, מקבל את הכוח ליצור את מה שאתה רוצה, אתה עושה פעולות עכשיו, פתאום נפתחים המעיינות.
אוקיי? ואז אתה ממש רואה לך, הקדוש ברוך הוא מגיב לך, שולח לך שפע, פותח לך, וזה בכל תחום. אז באמת, מה עושה הקליפה? היא אומרת לו, היא רוצה להשאיר אותך בייאוש, ברחמים העצמיים, בקורבניות. הקורבניות היא רק גורמת לך לרחם על עצמך. אוי, תראה מה זה, איך נולדתי ככה, או איך החיים האלה וכו' וכו'. אבל ברגע שאתה עושה מהלימון לימונדה, אתה מבין שאתה כוח יצרני, כוח שמשנה פה, ואתה מבין שאתה מתעלה, אתה עולה. האדם צריך כל הזמן לעלייה תמידית, לא יכול להישאר במקום. אתה נשאר במקום, תדע לך, גם כשאתה תעלה עכשיו ותגיע לערוץ חדש, עוד כמה זמן, לא יוותרו לך, רוצים לך גדילה. עוד פעם יתנו לך את התקיעות הזאת, שהתקיעות, הבשורה שלה זה חידוש. בוא תתחדש, בוא תעשה משהו שעוד לא עשית. היצרי ליצרני. בדיוק, אז המחשבה של הכתר, אסור לי להכניס אליה ייאוש וקורבניות וספקות. ספק זה כוח של עמלק, זה מה שהוא רוצה. להטיל ספק בה, יהיה לך זיווג, לא יהיה לך זיווג. אי פעם תהיה לך אהבה כזאת. אי פעם אתה תצליח להגשים את החלומות שלך, אי פעם יהיה לך את הכסף שרצית, את החלומות שלך. היצר רע הוא, התפקיד של הקליפה זה לבוא ולייאש אותך ולהשאיר אותך שם. אבל אתה זה משכנע אותי, זה אשמח מה אני מקשיב. אם אני רואה מלך אחרי זה ספק, אני לכתכם לא נכנס לזה. אלא מה שהוא בא לך בתור ספק, הוא בהתחלה מספק לך, זה הופך לספק. מדהים, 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 מדהים. הוא כאילו ספק, ושים לב, האדם מאוד אוהב להתפלש בבוץ של הקורבניות, של רחמים עצמיים. זה בוץ חמים כזה, אתם יודעים, בן אדם, בן אדם נכנס לים המלח, בים המלח, בן אדם נכנס לתוך הבוץ, איזה כיף לו, להתפלש בתוך הבוץ, והוא אוהב דווקא לברוח על הכל, על השיער שלו, על הזה, דווקא לברוח. הוא יודע שאחר כך אחרי חצי שעה תוציא את הבוץ הזה מהשיער, וזה לא, לא, תן לו להתפלש. הוא אוהב להתפלש בתוך הבוץ. כן, אומרים שילד קטן, שהוא חוץ מכבודכם, שהוא בעצם בורח לו במיטה, בעצם בורח לו קטני, מה שנקרא, וכשמתחיל לברוח לו, אז בעצם אומר, די, כבר ככה, כבר יוצא, הוא כבר משתין עד הסוף, כבר אומר, שתהית לך, כבר ככה, הכל, הכל, הכל כבר דפוק, כאילו. גם אנחנו ככה, אנחנו ממשיכים, כאילו, לא, אדם צריך לעצור. להגיד, no, I'm not gonna... סוג של הרגשה בבית, מרגיש בבית שם. אבל מי, אבל אתה... לא לבד, לא, אנשים פחדים מחוסר ודאות להיות לבד. כן, אבל אתה צריך להבין שאתה נותן תוקף לדבר הזה. אתה מחליט האם אתה, כמה במה אתה נותן למקום, למחשבות השליליות האלה. כי באמת שאין שום ייאוש, בן אדם יכול מכל צורה. יש למשל, שוב, אני לא רוצה להשפוט, באמת, יש הורים שקולים למשל. אתה רואה הורים שקולים מסוימים ואני לא בא לשפוט באמת, כי אין סבל ואין צער יותר גדול כמו בגמרא שכתוב, שאבא מאבד בן, אנחנו לא שופטים אף אחד. אבל יש אנשים לפעמים באמת שאתה רואה שהם מנציחים את החדר, והם עושים את זה אתר הנצחה את הבית, והם לא יכולים להשתחרר מזה. ויש כאלה שאומרים, אני עובר מהבית הזה, אני מתחיל מחדש, אני מתחיל מחדש, אני אעשה פעילות של התנדבות כדי לקחת את השם של הבן הזה ולספר את הסיפור שלו בצורה של תקומה. אתה יכול להפוך את זה לתקומה או להפוך את זה למשהו שהוא מנציח את היצר. הכל באמת תלוי בכוחות שאתה תיתן לדבר הזה. אם אתה לוקח אותו לעלייה או אתה בעצם גורם לו להיות משהו שבעצם מנציח את המצב של הקורבניות של העצב, ושוב, בלי שיפוטיות, אנחנו אומרים את זה. אז בעצם, שוב, קצת סטינו, המקום של הכתר, בעצם, זה מקום שלא רוצה שאתה תהיה בסבל, זה מקום שאתה תבין את האפשור שיש בבריאה, את האפשור, כן? הפחדים שיש לבן אדם באים מהחטאים שלו. יש סיפור במסכת ברכות סמך, שכותבת פחדו בציון חטאים, כן? היה אז תלמיד אחד שהלך אחרי רבי ישמעאל, ורבי ישמעאל ככה מסתכל עליו, והוא סיפר לתלמיד הזה שיש לו פחדים. אמר לו, חוטא אתה, חוטא אתה. אמר לו, אתה עושה חטאים בגלל זה אתה מפחד. מה זה הפחדים? הפחדים זה בעצם, הנשמה מרגישה את הדין שהיא יצרה, זה דינים, כוחות של דינים שיש מעל הבן אדם, כי הוא פעל בצורה שהוא הכתיא את המטרה, הוא עשה חטאים מסוימים, ואז בעצם החלקים בתוכו של הנשמה מפחדים, כי הנשמה עולה למעלה, והיא בעצם נותנת דין לחשבון על מה שקורה, והיא יודעת שמגיע אחר כך עונש מסוים, אם היא לא עושה תשובה, אם היא לא מתעוררת על עצמה. כי בעצם אנחנו יודעים שמה זה עונש? עונש זה דבר חינוכי. זה לא עונש, זה לא מה שחשבים של בוא אני אעניש אותך, זה לא זה. זה לפעמים צריכים לעצור לך את השפע לטובתך, כי אם אתה לוקח את השפע הזה ואתה לוקח אותו למקום לא טוב, אז הבורא אומר, תקשיב, לא טוב לי לתת לו את השפע הזה, כרגע אני חייב לעצור לו את זה. זה עניין של עונש. ילד קטן שאומר לאבא, אני רוצה רק שוקולד וממתקים. מה אבא עושה? אחרי שבוע אמר לך, חביבי, תודה רבה, לוקח לו את כל הממתקים, זורק אותם לצפרדיה בחוץ, לא קונה לי יותר שום דבר. לא הולך, תאכל תפוח. חושב שאני יכול להגיד משהו? רגע, אני רק אשלים את זה. וזה so called העונש. עונש זה לפעמים לטובתך. צריך
לעצור אותך, לקחת לך משהו שמזיק לך. זה החשיבות, אונס זה דבר חינוכי. זה דבר שבא לעזור לי לעלות למעלה. כן. עכשיו גם לקחת לך משהו לך שמזיק לך, אלא גם לתועלת, כמו ילד פשוט, שכדי שהוא יגדל, צריך פסלט. בדיוק. שהוא ילך לבד. עכשיו, ההרגשה הזאת של העונג, של להרגיש בבית, זה בעצם, אני חושב שזו הרגשה מוכרת שכל בעצם יהודי רוצה להגיד, השאלה איך אתה מקבל את זה. בדרך הטוב, בדרך הבא. מדהים. אתה תחליט. השאלה איך לוקחים את זה. האור הוא אותו אור, הוא יורד, השאלה איך זה משתלשל אצלך בכלי. אתם יודעים, לפני השבירה, בקבלה אנחנו יודעים על שבירת הכלים. שבירת הכלים היא התרחשה במקום של המחשבה. המחשבה זה מקום שהקליפות נאחזות. ברגע שהקליפה נאחזת לך במחשבה, אתה יכול לפחד פחד לא מוסבר. אתה יכול לחשוב מחשבות שאתה יכול להתמכר לפחד, למחשבות כפייתיות. OCD כזה. Yeah. איך זה קורה? זה ברגע שהקליפה התאחזה שם במקום, הרי או שיש שם אור של תורה, או של מחשבות חיוביות, או שהקליפה נאחזת שם, המחשבות כבר לא בשליטתו של אדם. אומרים צדיק, צדיקים ליבם ברשותם. צדיק יכול כבר לפעול שהוא שולט בלב שלו. אבל יש מצב שבן אדם כל כך התרחק מהאלוקות, התרחק מהנשמה, ואז מה שקורה שהפחדים השתלטו ובעצם מחשבות שליליות וכפייתיות בעצם משתלטות על המחשבות ואז יש תחלואי נפש. מה זה מחלת נפש? זה מקום שהבן אדם בעצם פעל בצורה לא נכונה. כן? כן, במיוחד אין מה לעשות. אנחנו בעלי תשובה למשל. היינו בעולם אחר. אבל בן אדם יכול לתקן את זה, יכול בעצם להכניס את החוכמה האלוקית, ואז זה מתקן לו בעצם את המחשבה. בדרך כלל שבן אדם עוצר את הזליגה הזאת של האור מהמחשבה, שהוא מפסיק לעשות גם את, את מה שנקרא מצוות לא תעשה. בן אדם שמחלל שבת, הוא לא מבין שהוא סוגר לעצמו את הצינור, הוא מחותך את הצינור שלו. בן אדם שמוציא זרע לבטלה, לא מבין שכל החיות שלו, כל החיות זה בזרע, זה בנוזל הזה, כי הכל, רבי נחמן זה שמנוניות שבמוח, זה התמצית של כל הגוף. מה הוא עושה? הוא מוציא את זה ונותן את זה לקליפות, לסטרא אחרא. עכשיו בסדר, לא ביום אחד, אבל אתה חייב להבין שאתה בורים זה מזיקים מסוימים, אז אתה לא מבין למה רע לך ולמה יש לך פחדים, ולמה יש מחשבות שליליות, ולמה יש דיכאון, ולמה יש עצב. זה בא מהמקומות האלה. ברגע שבן אדם מתקן ומפסיק לתת את הכוח לסטרא אחרא, מפסיק לתת לה את השפע שלה, מה זה עבירה? מעביר מצד החושך מצד האור, מהאור לסטרא אחרא, מעביר את האור, יש שם אור באור, בקדושה, אתה מעביר את זה לסטרא אחרא, משם הסטרא אחרא משמינה וגדלה, אין לה אור משל עצמה. אני חושב גם שמה שכאילו אמרתי, אז כאילו בעצם יש דרך התכלית היא ליהנות, להתענג. מה זה? נכון. להרגיש בבית. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו להתענג, להתענג, וכל מה שאנחנו עוברים בעולם הזה, זה כדי להגיע לעולם הבא, שבו השם יאיר לנו ויטיב לנו, זה עולם קבלת השכר. כרגע אנחנו בעולם העבודה, כמו שאמר רמח"ל, בדרך השם. אני חושב שהתכלית, בעיקר הזיהוי, בעיקר עם התחושה של העונג, מה שבעם זה, זה נותן בעצם לבעם ביטחון. שם מרגיש כאילו, כמו ושכנתי בתוכן, אני מרגיש בבית, שעכשיו השם, השכינה שורה. מדהים, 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 מדהים. ברגע שהיא שוכנת, אתה מרגיש שאתה כמו להנחיל לאהבה, יש. יש יכול לפתוח טיפת החלום, תוכנת? יש ישות כזאת, ישות. אמת. אז ברגע שיש ישות, אתה מרגיש כאילו אתה עטוף, כאילו אתה... מדהים, מדהים, מדהים. אתה מבוטח, אבל אם זה לא עושה בצורה נכונה, שאתה מחתים, אז הוא רוצה את הביטחון בדרך כאילו שונה, בדרך, ביטחון חייב לבוא. אתה לא יודע כמה מדהים מה שאתה אומר, כי אנחנו מקודם קראנו שהתומר דבר אומר, והרע לא ייכנס בה מפני שהיא רחמים גמורים, כמו מחשבה, הרחמים זה רחם. אנחנו כולנו, למה אנחנו רוצים עונג? תבינו, אם אדם לא נהנה מהקדושה, הוא ילך לטומאה ליהנות. אדם חייב ליהנות, זה חוק. אדם חייב ליהנות בבריאה. אם הוא לא נהנה מהקדושה, אין לך מתיקות בתורה, בתפילה, תדע לך, אדם ילך לחטוא. אתה חייב ליהנות. אנחנו נבראנו כדי ליהנות. עכשיו, הנשמה שהייתה למעלה בעולמות העליונים, היא הייתה בעונג כל כך כל כך גדול, היא הייתה קרובה לקדוש ברוך הוא, והיא היה לה עונג שאי אפשר לתאר אותו. כשהיא ירדה לעולם הזה, היא זוכרת את התענוגות שהיא הרגישה שמה, היא מנסה לשחזר אותם. לכן אתה רואה בן אדם שהוא חילוני, שהוא רחוק מתורה ומצוות, שהוא הולך לאיזה מסיבה, או לסם, או יוצא עם איזה, בפריצות, עושה דברים לא טובים, הנשמה שלו אומרת, היה שם איזה תענוג שהרגשתי, הנשמה שלי זוכרת. אני רוצה להשיג את זה, אני רוצה להגיע, הוא מקבל את זה ממקומות לא טובים. הוא רוצה להגיע, הסם מעלה אותו באמת לספירה מאוד גדולה, הסמים מפילים לו את המסכים, הוא באמת מקבל אור מאוד מאוד גדול מעולם,
מעולם מאוד גבוה, אבל הוא גנב רוחני, כי לא הרווחת את האור הזה על ידי עבודה רוחנית של לימוד תורה, של הזדקות, של עליית מדרגות. בעצם השם שם מסכים כדי להגן למסך, שהאור לא ישרוף אותנו, כמו 10 הספירות, שזה היית מקבל ישר מהכתר, בום, זה שריפה. תיגע ולך את תחנת הכוח, ישר תתחבר, זה ישרוף אותך. השם עשה מסכים, השם, מה הוא עושה? הוא מפיל את, מפיל את כל המסכים, ואז האדם עולה עכשיו לספירות מאוד מאוד גדולות, בום, שורף אותו, היי וביי, עושה לו קצר בכלי. בכלי הרוחני. לכן אחר כך הדיכאון שיש לו בבוקר, זה דיכאון מאוד מאוד קשה. אדם מרגיש, הנשמה צועקת, היא אומרת, עשיתי משהו לא טוב, התרוקנתי, הלכת כל הלילה, היית עיר, אלכוהול, סיגריות, אתה בא בבוקר, אתה לא רוצה לסבול אף אחד, לא את עצמך, לא את החיים, אתה נכנס לכזה דיפרסיה, ואתה, אחר כך זה מחלות נפש, בן אדם פתאום נהיה חרדות, חרדה מנטישה, חרדה ממה יקרה, מה קורה בעתיד? אין לו אמונה לישן כי הכל ריק, הכל מתרוקן. אז הנשמה זכרה את התענוגות שחווינו למעלה, והיא באמת רוצה להגיע לתענוג הזה. אבל היא מקבלת את זה ממקום לא נכון. אז התורה אומר לה, בואי, אני למד אותך, בוא, אני רוצה ללמד אותך, התורה אומרת, איך לקבל את התענוג בצורה מתוקנת, בצורה נכונה, שהכלי שלך יקבל אור, לא ישרוף אותו. זה הקטע, לכן זה מדהים מה שאתה אמרת. כמו הרחם, שהיינו עטופים ברחם של אימא. עטופים. והרחם, רחם זה אהבה, רחימו בארמית זה אהבה. היינו מרגישים נאהבים, לא היה חסר לנו כלום. מי שפיר, אימא, עוטפת אותה, לא היה חסר כלום. מזין אותנו. צורה לא נכונה, הוא עם הזה שלו, כמו אמרת קודם. זה פשוט, הוא לא יודע להבדיל, לפעמים... הביקוש לאהבה לא מסתיים, אנחנו רוצים לקבל אהבה, להרגיש את העטופים, את השלמות הזאת, וזה גורם לנו לקבל את המקום הזה, את המילוי, במקום לא נכון. השם אומר, אני רוצה, הבורא אומר, אני רוצה לתת לך את כל המילוי, רק קבל אותו בצורה נכונה, תמשיך לקבל אותו בצורה עקומה, לא רק שלא תקבל את המילוי, המילוי יברח ממך. תומר דבורה מלמד אותי איך לקבל את המילוי בצורה מתוקנת. אגב, באישה שיש רצון לדעת אהבה, יש להיות מנושה. בעצם הדיבור, אישה יש לה יותר כזה טבע לעטוף כזה, לזה, כבר אחרי שאתה מדבר איתה, אתה מרגיש את זה. אז גם חלק, אני חושב מה העניין שיש כאלה ש... נכון מאוד, נכון מאוד. אישה זה התפקיד שלה. צריך לזהות את הדברים, זה טוב שאנחנו מסתכלים. יש המון גברים שרוצים שהאישה תהיה כמו האמא. שהאימא תעטוף אותו, שהאישה תיתן, נכון? זה לא סתם, נכון? למרות שבקבלה הגבר צריך להיות להשפיע, הגבר צריך להשפיע. האישה צריכה לתת חום ורגש. כן, זה שחקי לפי הכללים שהגבר להשפיע. נכון? אז בעצם במחשבה של השם אין רע, אין דין, יש רק טוב, אוקיי? אם אתה מקבל את זה מהתורה, שהתורה בעצם עוטפת בה, תקבל את זה מהמקום הזה, אז אתה לא צריך את זה במקום לא נכון. ברגע שאתה... אתה לא הופך להיות תקבי יותר מדי, אתה הופך להיות זכר, כמו שצריך להיות ברגע שאתה מקבל את ה... אתה לומד תורה, אתה מזרין למוחים שלך אור של תורה, זה מתקן את כל המחשבות השליליות. אז שימו לב, יש סור מרע ועשה טוב. עשה טוב, תלמד תורה. תלמד את החוכמה האלוקית, תלמד דרך השם, ותלמד תומר דבורה, ותלמד את המוסר, ותלמד משניות והלכה וגמרה. הכל חשוב, כל החוכמה האלוקית, התורה, היא מתקנת לך את המוחים. וילד תאביב וילד חן, ויה... ודיה ירווך בכל עת, יש באמת אופציה. היא מעלה את החן של האדם והיא מרווה אותך, והמאור שבתורה מחזיר למותיו. רק המאור שיש בתורה יכול להחזיר את הנשמה למותיו. לא משנה איפה היית, רק הוא יכול להחזיר אותך. לכן סור מרע, זה, יש מחשבה עולה, לא, אני לא מזדהה עם זה, אני לא רוצה את המחשבה, אני לא אחד איתה, אני לא מזדהה איתה, אני לא אומר זה המחשבה שלי, לא. אני לא רוצה, אני מסית אותה, אני אומר, הקדוש ברוך הוא, זה לא שלי. המחשבה מסתלקת. אם אתה תתמיד, לפעמים זה עבודה מאומצת, אבל המון פעמים שוב, אני לא מדבר על משהו שהוא כבר יותר נפשי, ששם זה באמת עבודה כבר יותר של הסרת קליפות. לפעמים הקליפות נחזו כל כך במחשבה, שהאדם כבר הוא לא נתון לחשוב את המחשבות שלו. זה כבר מקרה אחר. אבל רוב האנשים יכולים לעשות את העבודה הזאת, זה אגב, לכל דבר יש תיקון. המקובלים נותנים לו תיקוני שובבים, איך לתקן, ואגב, הכל מגיע מיצר הרעיות. כן, אדם שהיה עם הגויה, קשורה בו ככלב, אין מה לעשות, היא קשורה בו, או כל מיני דברים כאלה. אבל זה כבר נושא אחר, זה עניין של השובבים, עניין של תיקוני הרעיות, שזה משפיע על הכל, על המוחין. כי בעצם הזרע, טיפת הזרע יוצאת מהמוח. דרך עמוד השדרה, ויוצא דרך היסוד, נכון מאוד. אוקיי, אז כשיש מחשבות שליליות, אל תתעסק איתן, אל תתחיל לעשות מסע ומתן עם היצר. לא, אתה מתחיל להסביר ליצר, לא, אני לא כזה בן אדם רע, אני לא חושב, אתה מתחיל להסביר ליצר, אל תתמקח איתו. תסיט אותו, תכניס לשם מחשבה טובה, תגיד, אני לא מזדהה עם זה. אוקיי? זה העניין הזה. גם אם אתה רואה פגמים אצל אנשים, לא מתייחס, אני הופך את זה לזכויות, תראה את זה כזכות, תגיד לו, לא, זה נשמה מיוחדת, אני לא יודע איך היא גדלה, איזה ילדות הייתה לה, מה שבר אותה, איך הבן אדם הזה עכשיו, הוא מעצבן אותי, אני לא יודע לה, מה זה עושה אצלי קודם כל, מה זה מאיר בי, מה אני מרגיש? לעשות עובדה עם עצמי, אבל להגיד, אני מכיל אותו, אני מקבל אותו.
כמו שאמרנו פעם שעברה, המון פעמים תראה את הילד הפנימי שלו, תראה אותו בגיל 3, איך הוא בגן, שאף אחד לא רוצה לשחק איתו, ואבא לא הבין אותו, והוא בכה, ולאט לאט עם השנים, הקליפות האלה, שהוא שם מנגנוני הגנה על עצמו, והוא נהיה כזה קשוח וגס, אבל בפנים יש שם ילד קטן, שפשוט רצה שלא יעשו עליו חרם, רצה שיקבלו אותו, שיאהבו אותו, ואז ישר יש לך חמלה. החמלה עולה, האהבה עולה. הרחימו זה אהבה. אנחנו רוצים לרחם כדי להרגיש אהבה לנבראים. ואז אתה בעצם מסתכל, אתה אומר, תקשיבו, הוא לא מאוזן הבחור הזה. הוא לא מאוזן, הוא מעצבן אותי. אבל אני מה זה רואה את הנשמה? אני רואה את הלב שלו, אני רואה את הילד שלו. אני אתפלל עליו, אני בוחר להכיל אותו. ואם צריך אולי לדבר, אז אני אבוא וידבר, אתה אומר, תקשיב. אני ארמוז לו, תקשיב, כך וכך וכך, אולי אתה יכול אחרת. יש דרך לעשות את זה. ברגע שאני ממתק, אני לועס את זה, אני ממתק את הדין, עושה המתקה. ברגע שעושה המתקה למחשבה, אתה מיתקת את הדין, העלית את המחשבה לבינה, לספירת בינה. וזה דבר מדהים. מה אם בן אדם, למרות שזה קצת פחות קשור, אבל על רגל אחת, בן אדם שלא שם לב שהוא מתווכח עם אנשים גדולים, עם הרב שלו, עם אנשים שיותר... יפה. אז תדע לך, תדע לך שתמיד אחד כזה... הוא לא שם לב. אחד כזה תמיד בא לשקף לך מראה לזה שיש לך שמץ מהדבר הזה, אחרת לא היו מראים לך. כנראה שלך או לאותו בן אדם שנמצא בסיטואציה, יש הבעל שם אתה אומר שמץ מהדבר הזה. ועליי באמת להסתכל כראי, שבא להראות לי את התיקון שלי. למה זה מעצבן אותי? אם זה, אם לא, אם הייתי מתוקן בזה, זה לא היה מעצבן אותי, או שלא הייתי רואה את זה. כן. האמת היא שכנראה שגם אני קצת פותח את הפה יותר מדי, ולא שם לב וכו'. אבל, שים לב, אם אני אדחה את זה, אני בעצם דוחה את עצמי. אם אני אתחיל להגיד, אני מקבל את זה, אני רואה את החלק הזה, אני רואה אותו. ככה אני מקבל את החלק הזה בעצמי, בחמלה, ומתחיל לעשות איתו עבודה. אתה תראה שברגע שאתה תעבוד עם החלק הזה בעצמך, ואתה תשדר אנרגיות טובות לאדם, תגיד, אני מכיל אותו, ואני מנסה לראות את הטוב שלו ואת הזכויות שבו, אתה תראה שאתה תמתק שם משהו. הסביבה תשתנה. אוקיי. אז זה בעצם נקרא לנקות את הדעת שלך, לנקות את הדעת. עכשיו אני רוצה להמשיך את תומר דבורה, מה הוא אומר כאן? פנייה מכל דבר מכוער, שום דבר שלילי, מכוער, לא יפה, לא ייכנס למחשבה הזאת. וכמו שהיא סוד חוכמה תורה קדומה, לא יחסר שם סוד תורה, להשתדל שתמיד יש שם את הסוד של החוכמה, של התורה, של המקום כמו הכתר, שהוא רק יש בו אותך תורה, והוא רק משפיע על הנבראים. כמו שאמרנו מקודם, ולהיטיב וכולי, ולא ייכנס שוב, לא ייכנס זר ובטל במחשבתו. זו הייתה מעלת רבי שמעון וחבריו. רבי שמעון פעם אחת הוא ראה בעצם שרבי יוסי פתאום התבונן בענייני העולם הזה. פתאום המחשבה שלו לא הייתה תמידית, שוב, זה מדרגות של צדיקים. הם כל הזמן היו מסתכלים בתורה. פתאום הוא ראה שרבי יוסי ניתק את המחשבה שלו. והוא גער בו, וזה אמר לו, הוא קודם כל קרא לו יוסי, יוסי, הוא כבר לא אמר לו רב יוסי. אמר לו יוסי, יוסי. אמר כאילו רמז לו, יראת מהמדרגה שלך, אומר לו, אני לא רואה עכשיו את הצורה שהייתה חקוקה, האותיות של הקדושה שהיו חקוקים עליך. בעצם משהו ירד, ברגע שניתקת את המחשבה שלך מהתורה. אוקיי? אז זה היה ככה איזה משל כזה, לראות לנו, אנחנו לא במדרגה הזאת, אבל רק להבין לאן צריכים לשאוף. איפה הצדיקים היו מונחים? לא היה רגע שהיו מסיחים את דעתם מהחוכמה האלוקית. אנחנו לא רוצים מחשבות של שבירה. לא את המחשבות של הקליפות. אנחנו רוצים את המחשבות החיוביות, המחשבות הטובות. ושימו לב, זה הרבה מעבר לסתם תחשוב חיובי. אנחנו אומרים פה על ממש שיהיה לי פה היכל קודש הקודשים, שבאמת אנחנו נשתדל שיהיו בו רק מחשבות טובות בלבד. ואפשר לעבוד על זה, אפשר להתאמץ ולהצליח בזה. אוקיי? ממש אפשר בזה. אז... באמת, אני רציתי להגיד עוד משהו, חוץ מזה שבאמת זה מהכלים השבורים, יש עניין באמת למחשבה הראשונית בבוקר. רק כשאני קם בבוקר, אם אני קם בצורה של אוף, ווואי ככה כל היום יהיה, הכל הולך אחר הראש. למה זה נקרא ראש השנה? תראו, כשאני רוצה עכשיו להרים את העת הזה, המחשבה התחילה והסתיימה קודם כל במחשבה. רק אחר כך הייתה הפקודה, ואחר כך ביצעתי. האמת היא שזה התחיל והסתיים במחשבה. במחשבה מתברר הכל. הכל התברר במחשבה. מחשבה, זה המקום שבו אני שולט על הכל. זה הרובוט. משם אני שולח פקודות לכל שאר האיברים. לכן איך שאתה קם בבוקר, המחשבה אם היא טובה, אני נותן הזדמנות. אני מטפל בפחדים, בספקות. גם הספק, אני מבין שזה אותיות פסק. זה מפסיק לי את הזרימה. למה שאין שמחה כהתרת הספקות, אומרת הגמרא. התרה, פח!
דאגה בלב איש ישיחנה. מה זה דאגה בלב איש ישיחנה? שני דברים אומרים חז"ל. או ישיח דעתו ממנה, אני כרגע, אני עובד עכשיו, אני לומד, אני עושה מה שאני עושה, כרגע אני לא חושב על זה. או, וכמובן ישאיר זמן בעצם לא להיות בהסחת הדעת, ובאמת לתת את דעתו על הדבר הזה, לחשוב מה אני עושה. או ישיחן הזה ישוחח עליה, ידבר עם רב, ידבר עם חבר, ידבר עם מישהו, ישוחח עליה כדי להוריד את העצב, דאגה בלב איש ישיחנה. אוקיי, ואז ככה הוא ממתק את הדין. עוד דבר שעוזר למתק זה לשוחח עם הקדוש ברוך הוא בהתבודדות. אפילו 5 דקות, 20 דקות, לך, תתבודד, דבר עם הקדוש ברוך הוא, תגיד לו, תקשיב. הקדוש ברוך הוא קרא ככה וככה. מה אתה עושה? אתה ממתק את הדין. אתה מעלה את הדין לשורשו. אלה, תבינו חבר'ה, אלה הכלים שיש לנו כדי לברר את המחשבה ולתאר אותה. אם יש לך דאגה, אז אמרנו דאגה בלב איש ישיחנה. או להשיח את הדעת, או לשוחח עליה. ספק זה העניין של אין שמחה כתרת הספקות. אתה פועל בשביל זה. יאוש, דאגה, כל הדברים האלה זה כי אתה נשארת באותו מקום, אתה תקוע. אני לא מאמין שאני, יום אחד אני אזכה לזה, זה יקרה. או שאולי זה לא יקרה, לא יהיה לך זיווג. לא תקבל את מה שרצית. זה כל, זה מחשבות של יצר הרע. הרי הקדוש ברוך הוא יכול הכל. אתה אם תפעל נכון, אתה יכול לשנות הרים, לשנות גורלות. אתה באמת יכול לצבור זכויות. ואתה יכול לפעול ולשנות פה את הטבע. ישראל מעל המזל, תבינו. ישראל הם לא במזל. המזל זה הכוכבים, זה הגורלות. ישראל מעל המזל, אתה יכול לשנות הכל. אתה באמת יכול לשנות. על ידי לדעת, אתה צריך לדעת איך לעשות את זה, אבל באמת שהאופציה קיימת. אם אתה תתעלה ותתבודד ותהילים ותפילות וצדקה ואיך אומרים? צדקה ותפילה ותורה וצעקה וכל הדברים האלה משברים את רוע הגזרה. אתה יכול לבטל לפעמים קרמות של שנים. קרמה זה השם רקם, תהיות השם רקם, כן? אנחנו לא במובן הבודהיסטי של המילה. אלא רק ברעיון מקרה, מה אין דבר כזה מקרה? מקרה השם רקם, רק מהשם. אז ברגע שאני מבין שאני באמת יכול, אז אין ייאוש. אני רק צריך לדעת שהשם אומר לי, הלו חביבי, צא מהעצלות שלך, תתחיל לפעול, תתחיל ליצור את החזון החדש שלך, ואז פתאום זורם שפע שלא האמנת. אבל תתמיד בזה. יש הרבה אנשים שרואים פתאום השפע מתחיל לרדת, ואז אוקיי, הסתדרתי. מהר מאוד הם חוזרים לאזור הנוחות. בדיוק, אזור הנוחות זה אזור הנכות. זה מקום שהוא לא מייצר. אז חבר'ה, אז באמת, אנחנו רוצים להידמות לבורא. המחשבה, שתהיה כמה שיותר מחשבה ברורה, שמבררים מן את הרע, ובאמת מחזיקים במחשבות שהן מאפשרות, מחשבות טובות, מחשבות שאנחנו מבינים שהאויבים שלנו זה הדאגה, הייאוש, החרדות, הדיכאון, וזה מגיע הרבה הרבה מהמקום של המחשבה. אתה יכול לבחור, יש לך שליטה על המחשבה. מגיעה מחשבה, מה אני עושה איתה? האוטומט שלנו זה להזדהות עם כל מחשבה, כולם אורחים. כל מחשבה שבא היא אורחת, אורח שבא להיכל שלי, מה, כל אורח שבא ודופק לך בדלת, אתה מכניס אותו הביתה? בא עכשיו מישהו מסריח, איזה קפצן כזה, רוצה להיכנס לשאול לך בחדר, אתה תיתן לו? לא, אותו דבר, תודה רבה, גנב מגיע, אתה לא רצוי פה. איזה מחשבה רצויה? מחשבות של הטוב, של החוכמה וכו'. עכשיו שוב, לא להתייאש. אף אחד לא יוכל לעשות את זה בבת אחת. אף אחד לא יגיע לשלמות. זה ספר חיים. זה ספר שכל שבוע, כל חודש, כל שנה שתקרא בו, עוד כפית, עוד טיפה עלייה, עוד טיפה. אני מבטיח לכם שכבר אתם תצאו מהשיעור הזה, כבר המוח יהיה טיפה יותר מכוונן ללחשוב טוב. כבר הצלחת. כבר הגעת למדרגה מדהימה. עם הצירוף של הפעם הקודמת, שלמדנו על הכתר, על העיניים של הכתר, על המחשבה של הכתר, שלא נכנס שם דין, ואז וואו, אני עושה איתו עבודה עם הבן אדם הזה. ואז כל שבוע אנחנו נגיע לאיבר אחר. שוב, תבינו, יש פה עוד פרקים, יש פרק רביעי, פרק חמישי, אחר כך זה לפי הספירות, איך אני לפי ספירת חסד, ספירת חוכמה. קיצור, הבן אדם מסיים את הקורס הזה, זה קורס לשיווי צורה, לריפוי רגשי, לטיפול רגשי. האדם עובר את זה, אתה הופך להיות בן אדם שכולם רוצים להידבק בך. אתה מגנט, כי אתה ממגנט, אתה שולח לבריאה רק אנרגיות של טוב, אנרגיות שאתה מצליח לעבוד ולמתק את הדין, ללעוס אותו, לעבוד איתו. ואז אתה הופך להיות האדם הכי מדהים שיש. אתה ממגנט ככה באמת את הזוגיות שלך, את הפרנסה שלך, את הייעוד שלך. אתה בעצם הופך להיות מהאנשים האלה שאוכלים, איזה בן אדם מדהים הוא, איזה אור יש לו, איזה, אתם מכירים את האנשים האלה? אז אתה הופך להיות אותו בן אדם. אז בעזרת השם שנזכה לזה.